יש סיגולה שביום, היום יום שני, או בליל שלישי, או מחר ביום, אדם נקרא את פרשת המן, ויש סיגולה, אני משכח לילה, או שכח מחר, או הכי טוב, גם הלילה, וגם מחר וגם בשבת, קרא פרשת המן. פרשת המן זה פרנסה בקלות, פרנסה כתוב, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. ולא נחם אלוקים דרך ארץ. דרך ארץ היה שהמים זה אחרת, המים והאוכל זה אחרת. האוכל צומח באדמה. ומים בא גשם. אמר שם לא, אני אעשה לכם הפוך. מים יצא לכם מהבערה של מרים, ומן אני אתן לכם מהשמיים. ודבר, הכל מתועד ברך שמו ויתעלה. אם אדם צריך פרצה, זה יהיה טוב. אדם קורא פרשת המן, זה סוגולה טובה. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שלא נצטרך לזה לזה. רק נצטרך למתנתו הגדולה והרחבה. ממנו יתברך שמו ויתעלה, לא נודה, לא נשבח, ולא נופה, ולא נרומם. וכן יראתו מלמר אמן.